אחד הדברים שמטרידים אותי זה כמה זבל אנחנו מייצרים. כמויות אדירות. אני בעצמי, המשפחה שלי, השכנים שלי, העיר תל אביב, כל הארץ, אנחנו מייצרים המון זבל שפשוט לא מתקלה. אבל יש זבל שכן מתקלה, וזה הזבל מפירות וירקות, מצמחים, ועם זה אפשר לעשות קומפוסט. אז הפעם הפינה הירוקה יהיה על קומפוסט. איך אתם יכולים לעשות קומפוסט בעצמכם? והזמנתי את עודד משולם להסביר לנו. אז עודד, ממה עושים קומפוסט קודם כל? פיליס, שליש מהזבל, מהפסולת הביתית שלנו, זה חומר אורגני שניתן למחזור בגינה, או גם לא בגינה. ואנחנו יכולים לקחת את החומר האורגני הזה וממש למחזר אותו ולהפוך אותו בעצם לדשן. אוקיי. אתה יכול להראות מה התהליך? הנה פה התוצר של המחזור, יש פה עלים בפנים, אנחנו בעצם משלבים, לוקחים את שאריות המזון ומשלבים אותם בתוך עלים. זה המוכן? זאת אומרת, זה כשזה מוכן? כן, זה החומר המוכן. זה נראה כמו אדמה, זה כבר לגמרי סטרילי מבחינת ריחות, נכון. וזה מדשן את הגינה ומאוד מאוד עוזר. בזול, זה בחינם. דשן לגינה פורחת ממש בחינם. אורגני, טבעי לחלוטין. על הכיפאק. אז איך עושים? איך מתחילים? כן, טוב, זה פשוט מאוד. קודם כל צריך להפריד בבית את אותם חומרים שמתקלים, אם זה קליפות, אם זה פירות, וגם אוכל שכבר בושל, ואנחנו לא רוצים אותו, גם אותו אנחנו יכולים... קליפות ביצים. כן, גם קליפות ביצים. אבל לא בשר, לא שום דבר מה... לנסות להימנע מבשר ושמנים וגבינות. ועצמות, גם גבינות, כן. כן, ועצמות בכלל לא מתפרקות לנו שם, וייקח הרבה שנים עד שהם יתפרקו, אז עדיף להימנע מזה. אוקיי, אז אנחנו זורקים את זה לבור? לא, אנחנו לא זורקים את זה לתוך בור, אנחנו עושים ערימה בגינה מעלים ומשלבים את שאריות המזון בתוך העלים. ונותנים לזה לנוח, ופעם בשבוע, שבועיים להרטיב את זה ולדאוג ללחות. וכל יום אפשר לשים בפנים את הירקות? כן, כל פעם שמתווסף לך במטבח קצת ירקות, אתה יוצא אל הגינה ומוסיף את זה, ותמיד דואג... ופשוט מערבב את זה פנימה. מערבב את זה פנימה ודואג לפזר את זה ותמיד לחסות עם עלים יבשים. אני רוצה לספר על דרך נוספת למחזר שאריות מזון, גם אם אין לך גינה. אתה גר בקומה חמישית, יש לך מרפסת, גג או מחסן. אני לא מאמינה, אפשר גם במרפסת של הבניין? אפשר גם במרפסת. אני מלמד את השיטה הזאת, ומשתמשים בתולעים בשלשולי קרקע למעשה, בתהליך טבעי שמתרחש גם בקרקע. איפה משיגים אותם? צריך באמת להשיג אותם ממישהו שיש לו, ויש גם כן גורמים שמוכרים אותם. שמעתי דייגים, זאת אומרת דייגים, חנויות שמוכרות לדייגים? אצל דייגים אני לא חושב שאפשר למצוא את זה, וגם לא בחנויות של ציוד דייג, אבל ישנם גורמים אחרים שגם מוכרים את זה, ויש אנשים אחרים שיש להם את זה ואפשר פשוט לקחת. הנה, אפשר לראות שהן לא יפות, אבל הן מאוד מעניינות, בוא נגיד. זה חיה מאוד מאוד חשובה על פני כדור הארץ, ואנחנו צריכים בעצם להודות לה תודה גדולה, שהיא גורמת, היא בעצם חוליה חשובה במעגל הטבעי של המחזור בטבע.